אוקיי, אז welcome to part 2 של ההרצאה. מקווה שאתם עדיין, שתיתם קפה? אתם מרוכזים, מעולה. כדאי, אני מאוד מקווה שתיתם הרבה קפה, כי עכשיו הולך להיות משהו קצת כבד יותר, וטיפה יותר מורכב ממה שדיברנו עד עכשיו. הנושא הוא רשתות עצביות ואיכותיות. כן, כן, אחת סמה. אוקיי. ה-Holy Grail. ה-Holy Grail זה ליצור מכונה שתתנהג ותדע לעשות פעולות ממש כמו אדם. אולי אפילו יותר טוב מאדם, אולי אפילו הרבה יותר טוב מאדם. זה בעיה שאנחנו מנסים לפתור אותה כבר הרבה הרבה זמן. מכונות לא יודעות לעשות הרבה דברים יותר טוב מאדם. לחשוב, לקבל החלטות, קצת פחות. וכל הזמן יושבים אלפים של חוקרים באוניברסיטאות השונות בעולם ומנסים למצוא את הדרך הזאת, איך לגרום למכונה להתנהג ממש כמו אדם. אבל כדי שהמכונה תדע להתנהג כמו אדם, אז קודם כל אנחנו צריכים להבין איך המוח שלנו, שבני האדם עובד. איך המוח שלנו עובד? אם אנחנו מסתכלים על המוח, לוקחים איזה חתיכה, אנחנו נראה שיש מיליארדים על מיליארדים של תאי עצב קטנים שנקראים נוירונים. קטנטנים בצקלץ. עכשיו, לכל נוירון כזה יש קלטים, הקלטים שלו נקראים דנדרייטס, ויש לו אאוטפוט, יש לו בעצם איזשהו פלט שנקרא אקסון. האקסון בקצה שלו יש לו מין מחברים כאלה שנקראים סינפסות. והסינפסות האלה מתחברים לדנדרייטס, כלומר לקלטים של נוירון אחר. וככה הנוירונים מתחברים אחד לשני, וכל אקסון כזה מתחיל לשלוח זרועות ושלוחות לנוירונים אחרים. זה מדהים. חוקרי מוח יושבים ומנסים לפצח איך הדבר הזה עובד, יש כל מיני פריצות דרך בתחום, אבל זה הפעיל את הדמיון של מתמטיקאים שאמרו, רגע, רגע, הדבר הזה שנראה ככה, נוירון, אוקיי, מקבל input, מוציא output, אופס, מה זה יכול להיות? בעולם של מתמטיקה זה פונקציה, נכון? גם היא מקבלת קלטים ופלטים, וככה זה נראה, אוקיי? ויש לנו נוירון, אז הנוירון המלאכותי, נוירון שאנחנו רוצים ליצור באמצעים מתמטיים, נקרא לזה ככה, מקבל איזשהו סט של קלטים, עושה איזשהו חישוב, ומוציא איזשהו סיגנל חיצוני. בשיטה הפעם, מה שנעשה, אנחנו גם נחבר נוירונים אחד לשני, אבל נתחיל, לפני שאנחנו מתחילים לחבר פה נוירונים, בואו ננסה קודם כל טיפה לחפור ברשת נוירונים פשוטה יחסית. האאוטפוט של הנוירון יכול להיות איזשהו מספר רציף, למשל מחיר, כל דבר, זה יכול להיות משהו בינארי, כן או לא, זה יכול להיות קטגוריאלי. למשל קבוצת הגיל, בין 0 לזה, ובין 0 ל-18, מ-18 ל-35 וכו'. כל אחד מהאפשרויות האלה יכולות להיות. כדי כשאנחנו מסתכלים על הנוירון האנושי, אנחנו רואים שהחיבורים שלו, יש לו חיבורים יותר עבים, יותר גדולים, שיש להם משקל יותר גדול, ויש חיבורים קטנים יותר ודקים יותר, שהמשקל שלהם, ההשפעה שלהם קטנה יותר, אבל גם הם חשובים. אז גם הקלטים שאנחנו מכניסים לתוך הנוירון, אנחנו ניתן לכל אחד איזשהו משקל. אוקיי. ואז אנחנו ניקח את המשקל הזה, נשפיע עם המשקל על הקלט, נעשה איזשהו, נריץ איזושהי פונקציה ונקבל איזושהי תוצאה. החוכמה תהיה לתת את המשקל הנכון לכל אחד מהקלטים שאני מקבל. אם אני אצליח למצוא את המשקלים הנכונים לקלטים, אני אקבל את התוצאה הרצויה. זה בגדול הרעיון של רשת נוירונים מלאכותית. אם נפתח טיפה את המכסה מנוע של הנוירון, אנחנו נזהה בעצם שתי פונקציות עיקריות. פונקציה אחת שעושה פשוט סיכום, סם, שבה אנחנו מכפילים את האינפוט במשקל, אנחנו יוצרים בעצם מערך של משקלים עבור הקלטים, מכפילים את הקלט במשקל, מסכמים את הכל ביחד, עושים סם, מחברים עוד איזה בייס, שזה איזשהו מין עוד תוסף קטן, ומעבירים את זה איזושהי פונקציה שנקראת פונקציית אקטיבציה, אנחנו נראה אותה בהמשך, ומקבלים פלט. הפלט הזה, בעולם של רשתות עצביות מלאכותיות, חייב להיות מספר בין 0 ל-1. 1 זה המובהקות של 100%, 0 מובהקות של 0, כן? זאת אומרת, תמיד אנחנו צריכים לדאוג שהפלט יהיה משהו בין 0 ל-1.
כדי להדגים רשתות עצביות, אני לוקח דוגמה שהיא דוגמה קלאסית, אולי אפשר להגיד ה-Hello World של עולם הרשתות העצביות, שנקראת MNIST. NIST זה איזשהו ארגון של סטנדרטים אמריקאי, ו-MNIST זה איזשהו סאבסט שמכיל ספרות כתובות בכתב יד, כן? ספרות שאנשים כתבו, פשוט לקחו ממש דוגמאות של סט מאוד גדול של ספרות שאנשים כתבו, ואיתם אולי אנחנו רוצים לאמן מכונה כדי שתזהה לפי תמונה מסוימת של מספר, ותזהה בעצם איזה מספר זה, זאת אומרת איזה ספרה זאת תחת. יש לנו 10 אפשרויות שונות, נכון? זה יכול להיות 0, זה יכול להיות 1, זה יכול להיות 2 ועד 9. אני מכניס איזושהי תמונה, ואני רוצה לקבל תוצאה מ-0 ועד 9. הסט הזה של MNIST, כל תמונה בו היא בגודל מאוד קטן, 28 על 28 פיקסלים, בגווני אפור, אין צבע שם, וזה בעצם הפלט שלה. 28 כפול 28, כמה פיקסלים יהיו? 784 פיקסלים. זאת אומרת שיש לרשת שלי 784 קלטים. כל פיקסל הוא קלט. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות זה להעביר את הפיקסלים האלה לתוך הרשת, ובסופו של דבר לקבל תוצאה מ-0 ועד 9. יש לנו 10 נוירונים, כל אחד יגיד האם זה 0, מה הסיכוי שזה 0? הנוירון השני יגיד מה הסיכוי שזה 1, הנוירון השלישי מה הסיכוי שזה 2 וכו' וכו'. אז בואו נראה איך זה עובד. נניח שאני מקבל את הספרה 8, דבר ראשון כרגע מה שאני אעשה, אני אשטיח את זה, את כל השמונה הזה, את כל התמונה הזאת, אני אשטיח ללוקש ארוך של פיקסלים. 784 פיקסלים. פשוט לוקש אחד ארוך. עכשיו כמו שאמרתי, יש לי 10 נוירונים, שכל אחד יגיד מה המובהקות שהפיקסלים האלה הם 0, הנוד השני פה יגיד כמה זה, מה המובהקות של 1 ו-2 וכו' וכו'. אחד מהם צריך להיות מובהק יותר. עכשיו צריכים להיות מובהקים פחות. לפי זה אני אעשה את הבחירה, התמונה שקיבלתי האם היא תמונה של 1, של 2, 3 וכו'. אז מה שאני אעשה, אני בעצם אחבר כל אחד מהפיקסלים האלה, לאסר את הנוירונים האלה, כן? שכל אחד מחליט לגבי הספרה שהוא מיועד אליה. אז אם יש לי את הפיקסל מספר 0, אני אעשה בעצם 10 חיבורים מהפיקסל הזה לכל אחד מהנודים. וכמה הפיקסל 783, אני אחבר אותו לכל אחד מהנודים. ובעצם אני אחבר את כולם לכל הנודים. אז כמה חיבורים כאלה יהיו לי? 784 כפול 10. כי כל אחד מוציא 10, ויש לי 784, אז יש לי סך הכל 7840 משקלים, חיבורים. עכשיו, שימו לב, אתם זוכרים שראיתי לכם את השקף הזה, כאן הקטנתי אותו כדי שיהיה לי מקום, אז הנוירון שלנו, מה הוא יעשה? הוא יכפיל את הקלט. במשקל, יעשה סך הכל, של הכל ביחד, יוסיף איזשהו בייס קטן, אתם רואים אותו פה, בייס, ועבור כל ספרה, ויפעיל פונקציית אקטיבציה, וזה ילך לכל אחד מהנוירונים. אז בואו נעשה איזושהי סימולציה כזאת, אז הנה אני לוקח את הפיקסל הראשון, מכפיל אותו במשקל 0-0, וככה את השני, ואת השלישי, ואת הרביעי, וככה אני עושה לכולם, ו... מה אני עושה? אני מקבל תוצאה של הסם של הכל ביחד, מוסיף את הבייס הקטן הזה, לכל ספרה יהיה את הבייס שלה, ל-0 יהיה בייס 0, 1, 2 וכו', מוסיף את זה לתוצאה הסופית, אוקיי, וקיבלתי איזשהו מספר. איזה מספר? לא יודע כרגע. חכו, תהיו איתי, תכף תבינו. מה שאני אעשה, אני אעשה את זה לכל אחד מהספרות, אוקיי, מ-0 ועד 10. בשלב הבא אני אפעיל את פונקציית האקטיבציה, זוכרים שדיברתי שיש פה איזושהי פונקציית אקטיבציה? חכו רגע, תכף אני אסביר מה זה. משם זה הולך בעצם לעשרת הנוירונים שלי, שכל אחד מהם יגיד מה המובהקות לגבי הספרה שלו. אז אנחנו מתחילים את התהליך הזה עם סדרה של משקלות, סתם כלשהו, רנדומלית, אוקיי? סתם זורקים כאן מספרים. זרקנו פה מספרים, זרקנו בבייס מספרים, חיברנו, אוקיי? ובסופו של דבר אנחנו מקבלים תוצאה מ-0 עד 1. למה? כי יש לנו פה באמצע פונקציה שנקראת פונקציית אקטיבציה, שהמטרה שלה היא לדחוס את התוצאה ככה שהיא תהיה בין 0 ל-1. אמרנו, חייבים שהתוצאה תהיה 0 בין 0 ל-1. אז זה יראה משהו כזה, אני משתמש כרגע לטובת העניין בפונקציה שנקראת softmax, ומה שהיא עושה, תשימו לב, ככל שהמספר גדול יותר, אז הוא ישאף יותר לכיוון של 1. ככל שהמספר קטן יותר, ככה הוא ישאף לכיוון ה-0.
אוקיי, אז אנחנו לוקחים את המספר שקיבלנו כאן, מריצים עליו סופטמק, קיבלנו מספר בין 0 ל-1, סבבה, שימו לב, מה קיבלתי פה? אני הכנסתי פה את התמונה של הספרה 8 וקיבלתי את זה. זה לא נכון. נכון? זה לא הספרה 4, זה הספרה 8. מה עכשיו? אוקיי. דרך אגב, זה קצת, זה שקף על סופטמקס, לא משנה, זה הנוסחה שלו. אוקיי, קיבלתי בעצם 0.8 על הספרה 4, שהוא הגבוה ביותר, אבל זה לא נכון, זה פשוט לא נכון. אז אני צריך רגע להשוות את זה מול התוצאה הנכונה, אמרנו שאנחנו מתעסקים ב-supervised learning. אז התשובה הנכונה היא, הפיקסל הוא פיקסל מספר 8. אני יוצר מין מערך כזה, שנקרא אגב בשפה המקצועית one hot, שבו אני שם 1 על התשובה הנכונה, ו-0 על התשובות הלא נכונות. ואז אני מסתכל, אוקיי, שימו לב, 0.2, אוקיי, אני צריך שהוא ישאף ל-0, ופה 0.4, אני צריך שהוא ישאף ל-1, אוקיי? כל אחד מהערכים האלה צריך לשאוף לערך המתאים לו, אוקיי? אז אני מחשב בעצם כמה הערכים שקיבלתי ברשת שלי רחוקים מהערך הרצוי, ואני מקבל את ה-error שלי, זה השגיאה, אוקיי? יש איזושהי נוסחה, נקראת cross entropy, יש עוד כמה נוסחות. חוץ מקרוס אנטרופן, אוקיי? שהיא בעצם מחשבת את הסטייה, אני לא אכנס למתמטיקה, זה באמת לא מעניין. עוד נושא מתמטי אחד קטן, אני מתנצל, זה דיברנו על גרדיאנט דיסנט, אתם זוכרים, דיברנו מקודם על גרדיאנט דיסנט, באוריינטציה של רגרסיה ליניארית, אז זה אותו דבר אני יכול גם להשתמש כאן, כדי לתקן את המשקלים, קצת לכוון אותם לכיוון הכיוון הנכון, זאת אומרת, מה שגרדיאנט דיסנט יגיד לי, אם אני צריך להגדיל קצת את המשקל, או להקטין טיפה את המשקל, ואז לחשב מחדש ולראות האם האירור שלי קטן. אוקיי? האירור שלי יקטן ויקטן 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 ויקטן, עד שאני אגיע לתוצאה הנכונה. אז זה בעצם התהליך. אני מכניס את הערכים, מכפילים אותם באיזה שהם, לא משנה איזה שהם משקלים ובייסים, מקבל, מריץ איזה פונקציית אקטיבציה כדי שהתוצאה תהיה בין 0 ל-1, מחשב כמה אני רחוק מהתוצאה הרצויה, קיבלתי איזשהו מדד של מרחק, ואז הגרדיאנט דיסנט יגיד לי, אוקיי, עכשיו תקח איזשהו צד עם כל אחד מהמשקלים, זה צריך להרים אותו קצת, זה צריך להוריד אותו קצת, הכל דרך הגרדיאנט דיסנט, וזה תהליך איטרטיבי, עוד לולה ועוד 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 ועוד, לאט לאט אתם תראו, שהמשקולות מתחילים להתכנס, התוצאה מתחילה להגיע למה שאני רוצה. לא, זה אותו אינפוט. אנחנו צריכים להגיע למצב שהמשקלים נותנים את התוצאה הכי קרובה לתוצאה האפשרית, לתוצאה שאנחנו רוצים שהיא תהיה. ויש לך דאטה סט טריינינג סט של 20,000... נכון. לא, אני עושה את זה בבאצ'ים, עושים את זה בבאצ'ים של 100, 200, וככה ממשיכים, וממשיכים להריץ את המשקולות, ושוב ושוב ושוב, אתה עושה עוד איטרציה ועוד איטרציה, עד שאתה מגיע למצב שבו המשקולות פחות או יותר שואפים כמה שאפשר, וכאן זה גם עניין של טכניקה, גרדיאנט דיסנט למשל כפונקציה, אתה יכול להגדיר מה הצעד שהיא עושה, מה גודל הסטפ שהיא עושה, כי היא צריכה לתקן את המשקל. אם אתה תיקח סטפ גדול מדי, אז יש סיכוי שאתה תיתן משהו שהוא לא מדויק. אם אתה תיקח סטפ קטן מדי, וואלה זה ירוץ מלא זמן. אז יש פה איזשהו טרייד-אוף, שאתה צריך לקחת אותו בין הזמן שאתה מוכן להקדיש להריצה, והתיקון של המשקלים, לבין כמה אתה רוצה שזה יהיה מדויק. אוקיי? כל התהליך הבייס לא, גם הבייס משתנה. גם הוא משתנה. סליחה, לא ציינתי את זה, גם הבייס משתנה, גם אותו אנחנו מתקנים. הגרדיאנט דיסנט יחשב גם את זה. אוקיי? וזה תהליך איטרטיבי. אז שימו לב, אני עשיתי פה איזשהו סתם סימולציה, כן? שימו לב, אתם רואים, זה הגיע מזה, ועכשיו זה קצת ירד לכאן, וקצת לכאן, וקצת לכאן. שימו לב איך 8 מתחיל לטפס לאט לאט, הוא מגיע ל-0.9, בינגו. אוקיי, זה כבר די דומה למה שאני רוצה. זה כבר די קרוב. שימו לב, האחרים קטנו, והסיכוי שלהם הלך ושאף ל-0, וה-0.8 הוא זה שמזדקר החוצה. אז בעצם בריצה האחרונה, באיטרציה האחרונה, אחרי שאנחנו עושים את כל החישובים של המשקלים, בום, קיבלנו את התוצאה הנכונה והרצויה. אוקיי, אחרי שהבנו מה זה רשת עצבית יחסית פשוטה, זה נשמע לכם לא כל כך פשוט, אבל זה נחשב מאוד פשוט בעולם של רשתות עצביות, בואו נראה איך כותבים את זה בפייתון, אז פה יש לנו כל מיני ספריות,
הספרייה אולי הפופולרית ביותר לרשתות עצביות נקראת TensorFlow, היא לא היחידה, יש עוד. פשוט יש לטנסורפלו כמה יתרונות. ראשית, הפופולריות שלה, זה שמור חומר באינטרנט, יש הרבה דוגמאות. זה ספרייה שמאפשרת לכם לעשות סקלביליטי, זאת אומרת, אתם יכולים לרתום כמה וכמה שרתים, לטנסורפלו אפשר להגדיר מה שנקרא Execution Master, וה-Execution Master יכול לשלוח את העבודה לכל השרתים, ובעצם ככה לעשות עיבוד יותר מהיר של הרשת העצבי שלכם ולהגיע למשקלים הרכונים. יש חיסרון אחד גדול לטנסורפלור, שאתם צריכים להגדיר מראש את המבנה של הרשת העצבית שלכם. זה כבר נושא מאוד מורכב. יש ספרי אחרת שנקראת PyTorch, שהיום היא גם כן מתחילה לתפוס ולהיות פופולרית, שהיא מאפשרת גם לעשות רשת עצבית שמשנה את המבנה שלה תוך כדי, שזה משהו בכלל מדע בדיוני. אבל לא ניכנס לזה כי אתם יודעים, אין זמן. אז מה זה בעצם טנסור? אומרים טנסור פלו, מה זה אומר טנסור? טנסור זה פשוט מושג במתמטיקה. זה וקטור עם N ממדים. אוקיי, אז אם, מה זה 0 ממדים? וקטור עם 0 ממדים זה פשוט ספרה או מספר. מספר יש לו 0 ממדים. וקטור עם ממד אחד זה פשוט מערך חד ממדי. שתי ממדים זה מטריצה, שלושה ממדים זה קובייה. וככה גם יכולים לעשות 4 ו-5 ו-10 ו-20 כמה ממדים שאתם רוצים, רק שקשה לדמיין את זה בראש. בעולם של מתמטיקה הכל יכול להיות. אתם צריכים להגדיר לטנסורפלו כמה מונחי יסוד, שזה בעצם מה הפונקציית אינפרנס שלכם. אנחנו ראינו דוגמה לסם פלוס בייס, ועל זה מפעילים אקטיביישן. אתם צריכים להגדיר מה הפונקציית התיקון, זאת אומרת איך אני מחשב את האירור שלי, אנחנו נשתמש בקוס אנטרופי. גרדיאנט דיסנט זה האופטימייזר שלנו, שהוא בעצם מתקן את המשקולות כדי לשאוף להקטין את האירו. אז כל הדברים האלה צריך להגדיר לו לטנסור פלואו, ובואו נעבור לדמו פשוט. אני לא אמר שיעבור פה על הקוד בטירוף, גם בגלל הזמן וגם בגלל שזה פשוט מסובך למי שלא כל כך מכיר ושוחה בפייתון, אבל אני רק אראה לכם בגדול, אתם מגדירים פה placeholder, שזה בעצם האינפוט לרשת, ה-Variables זה המשקלים, אז אתם רואים, יכולים לראות W כאן ייצג לי את המשקלים, ה-B זה ה-Bias, אז יש לי פה 10 Biasים, כי הרי לכל ספרה יש את ה-Bias שלה, ויש לי פה 784 על 10, זה המשקלים שאני מגדיר עבור כל פיקסל, אוקיי? וככה אני עושה את ה... זה פונקציית מטמול, שמכפילה מטריצות בנגיעה אחת, קרוס-אנטרופי, gradient descent, כאן אני מגדיר אותה, בלה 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 בלה, פה אני מגיע לאקשן, אני מגדיר batch size של 100, זה אפרופו השאלה של גיא, אני מגדיר נניח 100 תמונות, ואז אני מתחיל לרוץ, נניח 1,000 פעם, 2,000 פעם, ככל שאני ארוץ יותר, ככה אני אמור לקבל תוצאות יותר טובות, ובעצם מתחיל לתקן את המשקלות שלי, מתקן, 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 ובסוף אני יכול לקבל, לחשב בעצם מה רמת הדיוק שלי. מה אומר הגוש? קיבלתי, בוא נריץ את זה סתם ככה. אוקיי, מה שאתם רואים עכשיו, TensorFlow, יש בו כבר built in את הדוגמה הזאת של MNIST. הדוגמה הזאת של MNIST היא פשוט כל כך פופולרית כדי ללמוד רשתות עצביות, שיש לו את זה כבר מוכן. אז הרשת שלנו, החמודה שלנו, נתנה לנו דיוק של 90%. לא רע, נכון? תלוי מה אתם רוצים לעשות. נניח שאני רוצה להשתמש במערכת הזאת כדי לשים אותה בדואר, אוקיי? תחשבו שיש לי בדואר, אני מקבל מעטפות, אם במעטפות יש מיקוד, אנשים כותבים ביד מיקוד, לא רוצה שבן אדם יבוא, זה מיקוד כך וכך, ויתחיל ביד, זה, אני רוצה שיהיה לי מערכת שתקרא את המיקוד, תזהה את המספרות, ותשלח את זה ליד. אם זה דיוק של 90%, זה אומר שבערך 10% מהמעטפות לא יגיעו ליעדן. לא, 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 זה לא טוב לי, אני לא, 90% לא מספיק טוב. אז מה עושים? Deep Learning. וזה מה שאני רוצה להראות לכם. אוקיי. אז הדמו שלנו הוא טוב, אבל לא מספיק טוב, הוא נתן לנו בערך 90%. ולמה בעצם קיבלנו 90%? למה לא קיבלנו 98%? הסיבה היא שלקחנו את הפיקסלים של התמונה והשטחנו אותם לאיזה לוקש אחד ארוך. ומה קרה בעצם לתמונה?
כשאתם מסתכלים על תמונה, בן אדם שמסתכל על תמונה, כן? הוא לא רואה פיקסלים, נכון? הוא רואה צורות. בעצם הוא רואה, אם אנחנו מסתכלים בפיקסלים, אז אתה לא רואה את הפיקסל עצמו, אתה רואה גם מה שיש מסביב לפיקסל, באזור שלו, של הפיקסל. ואת זה פשוט הרסנו. הרסנו על ידי זה שהשטחנו את התמונה לסתם איזה רסף של, של, של פיקסלים. אז פה אני מגיע לשיטה, אחת השיטות של Deep Learning, שנקראת Convolutional Neural Network, אני אסביר אותה כדוגמה ל-Deep Learning, יש עוד צורות שונות של רשתות, אין סיכוי בעולם שאני, שאני אוכל לעבור עליהם בהרצאה הזאת, אני רק אזכיר סוג אחד של רשתות שהוא מאוד פופולרי, שנקרא RNN, זה נקרא CNN, שזה Convolutional Neural Network, יש עוד שיטה שנקראת Recurrent Neural Network, וזה בעיקר משמש ל-Natural Language Processing. רק שתדעו, אם אתם רואים RNN, זה בדרך כלל ליישומים של עיבוד שפה. אז מה זה בעצם רשת עצבית עמוקה או Deep Learning? זה שאנחנו מוסיפים לנוירונים שלי או לנודים שלי עוד נודים. זאת אומרת, הפלט של הנודים האלה לא הולך החוצה, אלא הולך בעצם לנודים אחרים. והפלט של הנודים האחרים הולך לעוד נודים ולעוד נודים, כמה שאני רוצה יותר עמוק. לגוגל, לדוגמה, יש רשתות עצביות בעומק של 30 שכבות, 30 layers. אתם צריכים, אתם יכולים רק לדמיין כמה חישובים מחשב צריך לעשות כדי לחשב משקולות ב-30 layers. הרבה. אוקיי, אז למה בעצם Deep Learning משמש? גם הוא, Deep Learning, אתם תראו לו שימושי, למשל, Face Recognition, Language Processing, Image Analysis, כל הדברים, אני חושב שבלי Deep Learning לא היה אפשר לעשות למשל מכונית אוטונומית, ועוד הרבה הרבה דברים. אז הדוגמה שאנחנו ניתן, היא דוגמה של Convolutional Neural Network יחסית פשוטה, בוא נגיד שאני רוצה ליצור מערכת או לבנות מערכת שיודעת לזהות, במקום 10 ספרות, כן, בוא נפשט את זה לשתי צורות, X ועיגול. אני רוצה לזהות ה-X, אני רוצה לזהות עיגול. כן? זה בעצם שני הפלטים, הקלטים האפשריים שלי, X ועיגול. אז זה X מושלם, והנה עיגול מושלם, אבל מה לעשות, כשבן אדם כותב אותו, הוא לא מושלם. ה-X יכול להיות קצת לזוז הצידה, הוא יכול להיות קטן, הוא יכול להיות גדול, הוא יכול להיות שמן, הוא יכול להיות רזה, העיגול שלנו, שאנשים מציירים לפעמים מקום, הוא לא בדיוק במרכז, אז אנחנו צריכים לדעת להתגבר ולזהות עדיין את ה-X שלי גם אם הוא מעוות ולא, אבל כי המוח שלנו, אני, כשאני מסתכל על זה, כן, אני רואה פה משהו שנראה כמו X. אז אם אני רואה את זה, אז למה שכמה מחשב לא יראה את זה? אוקיי, אז מה עושים? אז קודם כל, אנחנו, אם אנחנו, בואו רגע נרד מרמות של grayscale ונסתכל רק שחור לבן. נגיד ששחור זה מינוס אחד, לבן זה אחד, פשוט כדי להקל על ה... על ההסבר. כמו שאתם רואים, אם אני סתם עושה השוואה בין ה-X המעוות מימין וה-X המושלם משמאל, הוא לא בדיוק אותו דבר. אז מה אני עושה בעצם? הרעיון של Convolutional Neural Network זה אומר דבר כזה. בוא ניקח אזור בתמונה, אוקיי? איזשהו תחום קטן, נגיד לצורך הדוגמה שניים על שניים, אוקיי? איזשהו קטע של התמונה, אזור, ואת הקטע הזה אנחנו ננסה לראות אם הקטע הזה מופיע ב-X המעוות שלי. אוקיי? שימו לב, הוא מופיע. לא באותו מקום, אבל הוא מופיע. התכונה הזאת, או האטריביוט הזה, מופיע. ה-X המרכזי פה, גם הוא מופיע. אוקיי? וגם הקו הנטוי הזה, גם הוא מופיע. למעשה, אתם רואים פה, זה כמו backslash נראה, נכון? זה כמו backslash, זה כמו X, כמו נקרא לו צלב, כדי לא לבלבל עם ה-X על המושלם, וזה קו נטוי לקדימה. אוקיי, זה backslash, זה slash, זה נניח X. אוקיי, אז הנה התכונות שלי, נניח נתעסק כרגע רק לצורך ההסבר בשלוש תכונות. ה-backslash, ה-X וה-slash. אתם רואים את ה-backslash מופיע פה, ואת ה-slash מופיע כאן, ואת ה-X פה, ושוב, ושוב, הם מופיעים פעמיים. אוקיי, אז בואו נדבר בעצם על המתמטיקה של איך אנחנו הולכים בעצם לזהות פאטרנים בתוך התמונה. אנחנו ניקח את אחד הפיצ'רים, למשל את ה-backslash, ונשווה אותו עם התמונה שיש לי כאן. אתם רואים, יש לי פה תמונה שבמקרה של X מושלם, ופשוט נכפיל כל פיקסל עם אזור מסוים שלקחתי, נניח את האזור הזה, אני מכפיל אותו, כן,
בכל פיקסל אחד אני מכפיל אותו פה. 1 כפול 1 שווה 1, מגניב. מינוס 1 כפול מינוס 1 שווה 1, מגניב. גם זה ייתן לי 1, ו-1, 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 ו-1. למה בעצם זה 1? כי התאמה היא מושלמת. אוקיי? אני ממשיך, אז אני שם פה באיזשהו מפה, שנקראת בשפה המקצועית מפה קונבולוציה, אני שם פה את הערך 1. נמשיך. אני מסתכל למשל על המרכז נגיד, אוקיי? אני עושה את זה אגב לגבי כל אזור במלבן הזה, אבל אין לנו זמן לשאול להפוך כל האזורים, אז בוא נגיד שאני מסתכל עכשיו על המרכז, אז יש פה אי התאמה מסוימת, נכון? אז זה במקרה הפיקסל הזה תואם, הפיקסל הזה למשל לא תואם, אוקיי? כי פה יש לבן ופה יש שחור, אז אנחנו שמים מינוס אחת. וככה אנחנו עושים לגבי כולם, וזה מה שקיבלתי. נסכם ביחד את כל הפיקסלים יחדיו, קיבלנו 1 ועוד 1 פחות 1, 5. 5 חלקי 9 זה 0.55, אז פה נשים 0.55. וככה אני עושה לכל המפה, אני לוקח בעצם את הפיצ'ר הזה, שהוא 3 על 3, ומריץ אותו פה, ופה, וככה אני רץ איתו על כל המטריצה, ומקבל סדרה של מספרים. שימו לב אבל משהו מעניין, אתם יכולים לראות את הבקסלש הזה פה, רואים בלבן? כי פה יש אחד מובהק, ובכל האחרים יש מספרים קטנים מאחד. אפשר ממש לראות אותו. זאת אומרת, המפה הקונבולוציונית הזאת שומרת על האופי של הפיצ'ר הזה. הפיצ'ר הזה שהוא נראה כמו קו נטוי. אז אנחנו נעשה את זה גם לפיצ'ר הזה, וגם לפיצ'ר הזה, וגם לפיצ'ר הזה, ולעוד ולעוד. אנחנו מקבלים סט של מפות קונבולוציה, וכל אחד בעצם, כשמסתכלים על זה, אפשר ממש לראות את ה... אתם ממש רואים כאן במרכז, הנה ה-X, כי שם יש אחד, וכאן את הקווים הנטויים, מה שקורא, פה סלש, פה ופה ופה ופה, סבבה, קיבלנו מפות קונבולוציה, מגניב. השלב הבא אחרי שיש לי מפת קונבולוציה, זה בעצם שלב נוסף, שזה שלב שנקרא פולינג. המפת הקונבולוציה גדולה מדי מבחינתי, ברשתות עצביות אנחנו צריכים, כשאנחנו מחברים נוירונים אחד לשני, אנחנו צריכים להקטין כמה שיותר את המידע, אחרת אם אני אעשה, תחשבו, היה לי 7,840 חיבורים, אז אם אני אעשה 7,800 חיבורים ואחר כך הם יתחברו עוד פעם 7,800, אז תעשו את כל המכפלה של כל האפשרויות ומגיעים למספרים לא הגיוניים. אז בואו נקטין את זה קצת, ואיך אנחנו נקטין את זה מבלי לאבד את האופי או את הקונטקסט של התמונה? אנחנו פשוט נעשה דבר כזה, זה נקרא פולינג בשפה המקצועית. נעשה עוד שכבה, שכבה שנקראת שכבת פולינג. ניקח פשוט כל אזור, נגיד 2 על 2, ואני מוצא את הערך המקסימלי ומעתיק אותו. אז פה מצאתי 1, פה מצאתי 33, 0.5, וככה הלאה. הופ, כן? זה מה שקיבלתי. הקטנתי את כל הרשת הקונבולוציה שלי, וואו, ל-4 על 4, מ-7 על 7. אוקיי? אבל שימו לב שאת האופי של הקו הקו הנטוי, עדיין שמרתי עליו, הנה, יש לי פה אחד ואחד ואחד, אפשר לי להרגיש את האופי הזה. אני עושה את זה לגבי כל הצורות האחרות, וקיבלתי pooling layers, אוקיי? שנראות ככה. שימו לב מה קרה לקו הנטוי, הוא הפך להיות משהו כזה, אבל זה בסדר. גם כן עדיין שומר על האופי של התכונה הזאת בתמונה. ואז מה שאני עושה, קיבלתי את זה, אבל אני, ומה שעכשיו נעשה, הבעיה שיש כאן, יש פה הבעיה שלא ציינתי, שכשאני מעביר את זה אחר כך עוד שלבים, אז המספרים השליליים דופקים אותי. אז בוא נעשה תהליך לפני שאני עושה את הפולינג, לפני שאני מקטין את הרשת הקונבולוציה שלי, אני אעשה עוד שלב אחד מקדים, ואני פשוט מפטר מהמספרים השליליים. כל מספר שלילי אני הפוך אותו לאפס. זה נקרא, זה פונקציה שנקראת ריו. Rectified Linear Units, זה שם מפוצץ להגיד, אם זה שלילי תשים 0, ואם זה חיובי פשוט תעביר אותו כמו שהוא. אז 0.77 שמעבירים אותו פונקציית רילו, יוצא 0.77, אבל אם זה שלילי זה יוצא 0, אם זה חיובי הוא נשאר כפי שהוא, אם זה שלילי זה 0, וזה מה שקיבלתי. שימו לב שעכשיו רמת המובהקות פה אפילו יותר טובה, ממש אפשר לראות פה את הקו הנטוי. אני עושה את זה לגבי כולם, ורק אז אני מעביר אותם את התהליך של הפולינג. זאת אומרת, אני לוקח, בונה רשת קונבולוציה, מעביר אותה ריו, שזה בעצם תעיף את כל השליליים, תשימו במקומם 0, מקטין אותם לפולינג, וזה התוצאה שקיבלתי. את התוצאה שקיבלתי,
מה? לא, אני אומר, לקחתי את התמונה המקורית, העברתי אותה לרשת קונבולוציה, אוקיי? עברתי את זה תהליך של רילו, שזה תוריד את כל המשלילים, תהפוך אותם לאפס, כל מה ששלילים תהפוך לאפס, כל מה שחיובי תשאיר אותו כמו שהוא, ואז תעשה תהליך שנקרא פולינג, שמה עושה הפולינג? הוא מקטין את זה עוד יותר, על ידי זה שהוא בוחר בכל אזור מי הגדול ביותר, והוא שומר אותו, מי שהכי גדול. במקרה הזה כן, במקרים אחרים לא. פשוט בדוגמה הזאת באמת זה יצא ככה, בדוגמאות אחרות פשוט לא. הרילו פשוט אם אתה לא עושה אותו, יש מצבים שבהם אתה יכול לקבל תוצאה קצת לא נכונה, שהסטייה היא גדולה. אוקיי, אבל הרילו הזה באמת זה פונקציה סופר סופר פשוטה. אבל זה לא מספיק לי. בואו נעשה אפילו עוד שלב. אני אקח את התוצאה שקיבלתי מהפולינג, ושוב ניקח את המספרים האלה, נעביר אותם שוב קונבולוציה, שוב רילו ושוב פולים. ועכשיו במקום 4 על 4, כבר קיבלנו 2 על 2. עוד יותר קטן. עוד שכבה של נוירונים, כן, עוד שכבה. אבל הפעם, בגלל שהתמונה קטנה, או התמונה, זה בעצם לא בדיוק תמונה כבר, זה בעצם סתם מטריצה של מספרים. בגלל שזה קטן ונהיה יותר קטן, זה המטרה שאני רוצה להקטין, ולא לאבד את הקשר, הקשר הוויזואלי של הפריטים בתוך התמונה, את הקווים הישרים, הקווים או ה-curves, המעגלים, כל אלה יהיה להם ביטוי בתכונות שאני אוציא מהרשת שלי. במקרה הזה נתתי רק שלוש דוגמאות מאוד פשוטות של X, קו נטוי לצד אחד וקו נטוי לצד שני, אבל אם תיקחו צורה קצת יותר גדולה, זה עדיין נשמור על האופי. שלב אחרון, אני לוקח את התוצאה הסופית הזאת, את הפולינג לייר הקטן, פשוט משטיח אותו למין מערך, ומחבר אותו במשקלים לשני נוירונים, אחד ל-X ואחד לעיגול. Okay? מחבר אותו ל-X, שימו לב לתוצאות שקיבלנו, אתם רואים פה את התוצאות? ולעיגול. עכשיו, שימו לב שכאן המשקל, בגלל שהוא גדול יותר, okay? זה כבר מעיד פחות או יותר, האם מדובר פה ב-X או בעיגול. אני מחבר כמובן את אותו דבר גם לעיגול, אז זה למשל דוגמה למשהו שייתן יותר לכיוון ה-X, זה דוגמה למשהו שייתן יותר לכיוון העיגול, אז אם אני אתן את ה... נניח שזו התוצאה שלי, ננחשו, האם מדובר פה ב-X או בעיגול, אם זו התוצאה שקיבלתי מהפולינג, הפולינג השני, כן? זה, שימו לב, הערכים פה יותר גדולים ולכן X. הסיכוי שנניח יש לי X הוא נניח 92%, והסיכוי של 0 או עיגול זה נניח 51%, המנצח פה הוא X. זה פחות או יותר הכל ביחד, יש לי 5 שכבות של רשת עצבית, שמסוגלת לזהות X ועיגול, אבל תאמינו לי, באותה שיטה מזהים חתולים בתמונה, מזהים... בתים, מזהים, כל אלמנט שאתם רוצים, יודעים פשוט מה שעושים, מאמנים את הרשת, היא תבנה מודל שיודע לזהות חתול בתמונה, או בננה, או לא יודע מה, כל דבר שרק רציתם, שפאטרן מסוים שיש לו, ואתם רוצים לזהות אותו בתמונה. וכל הקסם נעשה על ידי גרדיאנט דיסנט. כשגרדיאנט דיסנט כל הזמן ילך אחורה ברשת, כן, הרשת הולכת קדימה, ואז הוא הולך אחורה ומתקן את המשקלים אחורה ושוב. הולך קדימה, הולך אחורה, מתקן את המשקלים, הולך קדימה, הולך אחורה. אתם יכולים לדמיין אצלכם כמה כוח מחשוב צריך. במיוחד, ואני לא מדבר לכם על תמונות של 28 על 28, תחשבו על תמונות במגה פיקסלים. Okay, זה הרבה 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 חישובים, כן. תהליך שעכשיו תיארת, זה תהליך של בנייה של המודל, או שזה תהליך של המכונה הסייטית? זה אתה כמתכנת, או כדאטה סיינטיסט, אתה מחליט בעצם מה הארכיטקטורה של הרשת שלך. אתה מחליט בעצם איזה פונקציות אתה רוצה ליצור שם. והטנסורפלו כספרייה, היא מציעה לך סט רחב של פונקציות, שגם יודעת למשל לדוגמה לעשות קונבולוציה, אתה פשוט לא צריך לעשות אותה. אתה לא צריך לכתוב את הקונבולוציה, יש לך אותה out of the box. אתה רוצה פולינג, יש לנו גם את זה out of the box. מה אתה רוצה? אתה רוצה להשטיח את התוצאה של הפולינג? אין בעיה, גם את זה אנחנו נותנים. זה נקרא fully connected layer. אוקיי? אז זה, כל השירותים האלה, זה בא לך מהקופסה, עכשיו רק אתה צריך לחבר,
ויש לך מערכת. כן. מי? כן. טוב, לא נכנסתי לזה כי אתה יודע, בכל זאת, אבל יש עוד דבר אחד שגם לא הזכרתי, שזה נקרא overfitting, זה עוד אחד מהבעיות של רשתות עצביות, זה שבגלל שאתם מאמנים רשת, והיא כל כך מזהה היטב את הטרנינג סט שלכם, שהיא יודעה לזהות בסך הכל רק את הטרנינג סט שלכם, וכשאתם מציגים לה טסט דאטה שהיא לא מכירה, היא לא תזהות אותו. לפעמים אנחנו פשוט עושים משהו שנקרא דרופאוט, אנחנו פשוט מורידים חלק מהמידע בכוונה, דופקים במרכאות את הרשת שלנו, כדי שהיא לא תהיה יותר מדי aligned, יותר מדי מקווננת אל הטרנינג סט שלכם. שתהיה קצת יותר חופשית, אוקיי? זה נקרא overfitting, זה גם כן בעיה ידועה ב... יש עוד הרבה בעיות אחרות, הזכרתי רק אחת מהן, אבל פשוט הזמן לא מאפשר לי להיכנס לזה. עשר דקות, אז זה בעצם... Azure ML יהיה ביום אחר. שנייה, CNN או Convolutional Neural Networks, לא מדובר ברשת CNN, כן? הטלוויזיה. Convolutional Neural Networks, הם משמשים אותנו לא רק לתמונות. בסך הכל, מה מדובר? אני מסתכל על פיקסל, על כל מה שמסביב לו. רגע אחת, תחשבו על אודיו. כשאני מדבר, רצף הצלילים, כלומר, אני צריך לקחת בנקודה מסוימת, קצת לפני, קצת אחרי, כדי להבין את הצליל. אם אני רוצה לעשות voice recognition, יכול להיות שגם convolution neural networks יכולים לעזור לי לזהות פאטרנים של אודיו בגלל קול. ואכן זה מה שהם עושים. משתמשים גם בזה, גם לאודיו, גם לוידאו, גם למשל לביולוגיה, רוצים לזהות רצפים מסוימים של DNA, או חלבונים מסוימים, לא שאני מומחה בתחום כאן, אני לא. יש לזה המון שימושים. וזה באמת מדהים. TensorFlow גם מציע לכם עוד כמה כלים, אחד מהכלים שנקרא TensorBoard, לא נדגים את זה כי אני עושה, אבל זה איזשהו כלי גוי כזה, web-based כזה, שהוא מאפשר לכם לראות גרף כזה של הרשת שלכם, אתם ממש יכולים ממש לעקוב פחות או יותר מה הולך שם. כדי להשתמש בטנסורבורד, צריך בתוך הקוד שלכם לתת שמות, להכניס properties של names ו-name scopes לתוך הרכיבים שבקוד, ואז אפשר להשתמש בזה. יש עוד שתי ספריות שאני ממליץ גם למי שרוצה באמת ללמוד, אחת נקראת TFLearn או TensorFlow Learn, והשנייה נקראת Keras. לפני שאני אראה, נדבר טיפה עליהן, בואו נראה איך נראית התוכנית שלנו ל-Convolution Neural Network, ותראו שהיא הרבה יותר מסובכת מהתוכנית של האמניסט הפשוט. טוב, אין לנו זמן, אז אנחנו יכולים להגדיר כאן את ה-Convolution הראשון ואת השני, אתם רואים משקלים של ה-Convolution הראשון, ומשקלים של ה-Convolution השנייה, וה-Pooling וכו' וכו', את כל זה אנחנו מגדירים, עושים הגדרות, רילו, אני לא אכנס עכשיו לקוד, כי אין לנו זמן. זה רץ על המחשב שלי, אם אני רוצה. ועכשיו, מה שיקרה, יש פה לולה, שהיא זה לולת הטרנינג, זה בעצם האיטרציה שבעצם, אחרי שעשיתי את כל ההגדרות, שזה לא הבעיה, הבעיה זה הלולה פה בפנים, שכאן היא להתחיל לתקן את המשקולות כל הזמן, עד שאני מגיע לסטינג הנכון שלי. עכשיו, אני לא אריץ את זה, והסיבה היא שאם אני אריץ את זה, זה ייקח משהו כמו 20 דקות, חצי שעה. מה שנקרא, כמו בתיה עוזיאל, הכינותי מראש. איך ידע? אז הנה, איזה פלט שיש לי. אז האקסטרקטינג הראשון זה פשוט התמונות שהוא פותח אותם ג'יזי. ועכשיו אתם רואים כל סטפ של 100. שימו לב, בהתחלה האקורסי נמוך, וככה הוא עולה ועולה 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 ועולה. בסופו של דבר, תוצאה סופית 98.180. יותר טוב מ-90%, נכון? אגב, אם הייתי נותן לזה לרוץ אולי עוד זמן, אולי הייתי עוד משפר את זה טיפה. כי המודל היה אולי טיפה מתכוונים עוד יותר. הוא הגיע, אבל במצרפי, הוא פשוט הנוסחה של המחשבת שלי, בגלל שהוא עובד על בצ'ים, אז לפעמים זה טיפה יותר מדויק, טיפה פחות מדויק, אוקיי? זה, בעיקרון, הרעיון של Machine Learning זה לא להגיע ל-100%. 100% גם לבן אדם אין 100%. הנה, ראיתם קודם את סטאר ורשקו, 100% שרובכם הייתם אומרים, זה בחורה.
אוקיי? אז גם בני אדם עושים טעויות זה, אבל אנחנו רוצים להגיע למצב שבו אנחנו עושים לפחות טעויות כמו, כמו בני אנוש ולא פחות בני אנוש. זה המטרה. אוקיי, מה עוד אני אגיד? אז שמתם לב הקוד שמה של TensorFlow, הוא לא ידידותי כל כך למשתמש. קצת ארוך, קצת מסובך, קצת כבד. לכן, אבל אני אגיד לכם מה, זה עוד מודלים יחסית פשוטים, זה לא נחשב רשת עצבית מי יודע מה מסובכת, יש רשתות עם הרבה יותר שכבות והרבה יותר זה, וזה נורא קשה לדבק את זה ונורא קשה לעקוב אחרי זה, ויש, לכן המציאו עוד כלים שמאפשרים לנו, ואני חושב שכדאי ללמוד להזכיר את קרס, מי שנמצא בקהילות של Machine Learning, בטח נתקל בשם הזה קרס, קרס זה איזשהו שכבת הפשטה, שהוא יכולה לעבוד גם על TensorFlow, אבל היא יודעה לעבוד למשל מול הספרייה של מייקרוסופט, שנקראת CNTK, שגם היא ספרייה מצוינת למשין לרנינג, קצת פחות פופולרית פשוט מ-TensorFlow, אבל גם היא טובה. אתם יכולים לעבוד עם קרס, וזה באמת קוד של נניח 200 שורות, יהפוך להיות פתאום 80. הרבה הרבה דברים שם נעשים בצורה הרבה יותר פשוטה. ו-TFLearn, TFLearn זה שכבת הפשטה שעובדת אך ורק עם TensorFlow, היא לא יודעת לעבוד מול ספריות אחרות, היא גם כן מפשטת את הקוד, היא עושה אותו קל ופשוט יותר. טוב, עשינו פחות או יותר את הדמו, ועכשיו זה ארג'ור אמל, אבל נראה לי שזמני עבר, נכון? כן, עכשיו 8:30. מה? לא, אז אני רק אדבר קצת על מה העתיד של אינטליגנציה מלאכותית וכו', אז... אני, כמו שאתם יודעים, הנושא עכשיו הוא בטירוף. כל החברות המובילות היום, גוגל, מייקרוסופט, אמזון, כל השחקנים השמנים הגדולים בשוק, משקיעים מיליארדים בתחום הזה, במחקר, בפרויקטים, הכל כדי לנסות לפצח את להגיע ל-Holy Grail. לדוגמה, ליצור מערכת תרגום, שמתרגמת משפה לשפה באופן מושלם. למשל, מערכת כמו של נהג, מכונית שנהוגה ללא נהג, וכל מיני יישומים אחרים של אינטליגנציה מלאכותית, וכולם משקיעים בזה עכשיו המון המון, כי יש לנו את כוח המחשוב, יש לנו את הסביבות, הדאטה לעשות את זה, ויש לנו ספריות שקל לעשות את זה יחסית איתן. ועכשיו השאלה הנשאלת, טוב, היה לי פה שקט והורדתי אותו, כי חשבתי שלא יהיה זמן, אני רק אגיד לכם, השקף שהשארתי אותו, זה למה זה מעניין אתכם? כאילו אתם דיבלים בגיבו, אוכל? אז מה מעניין אתכם בכלל? מה אכפת לי ממשל להם? מה אכפת לי מכל הדברים האלה? והתשובה שלי היא, פרויקט של Machine Learning לא יקום ולא יעבוד בלי הדלק. זה מכונית שאם אין הדלק היא לא תיסע מטר, והדלק זה דאטה. ופה באים אנשי הדאטה, והם ממלאים פה את התפקיד המאוד מאוד חשוב של לעזור להכין את המידע לתהליך הלמידה. וכדאי גם קצת להבין מהו תהליך הלמידה, מה הולך בעצם, מה זה הדבר הזה, איך עושים אותו, וזה בהחלט יכול לעזור, זה לא מה שאנחנו מחר הולכים להיות דאטה סיינטיסטס, אני אגיד לכם מה, אני חושב שדאטה סיינטיסט טוב, באמת צריך להיות מישהו שלמד הרבה הרבה הרבה, אם זה במסגרות אקדמיות או לא אקדמיות, לא משנה, זה לוקח המון זמן ללמוד את הנושא ברמה גבוהה, אבל כן אנחנו יכולים ללמוד אותו קצת, להבין קצת, כדי שכשיהיה לנו פרויקט שאנחנו נהיה מעורבים בו, נוכל לתרום את התרומה שלנו, באמת כי חלק נכבד וארוך וחשוב בכל פרויקט של Machine Learning, הוא להכין את המידע, להביא את המידע ולבנות אותו את המודלים שלנו. תודה רבה לכם.